כף כתובה באות קטנה, הוא לא באמת בכה אותה. זה אדרבה, פרשת קבועה חיי שרה, לא מות שרה אלא חיי שרה. כי באמת החיים האמיתיים לא מתחילים עכשיו. החיים האמיתיים של האדם מתחילים ביום פטירתו. איך אפשר לנחם? הרבה קל לנחם. העבודה פה לנחם היא הרבה יותר קלה, כי באמת מדובר באדם מיוחד. אני זוכר, בתור ילד בבתי אבות, שהוא היה מדריך שלי, מה שאני זוכר ממנו זה האצילות. הייתה לו אצילות. הוא היה... היו הרבה מדריכים, היו לנו הרבה מדריכים. טובים יותר, טובים פחות. גם שמחה היה לו הרב הרבה. היה לו אצילות הסתכלתי עליו תמיד בהערצה. הוא אף פעם לא ירד לרמות של לרדת על ילד. היו ילדים בעייתיים, לא היו ילדים קלים. מישהו סיפר, ישב אותו מילים אמר היום. וואי הרב, אני לא מאמין. תראו, הרב הוציא ספר, אהבת ישראל, לזכר הרב ישראל סלומון. תראו.